אתמול ישבנו כמה זוגות, ככה כמה חבר'ה שלנו ישבנו, ויש לנו זוג שאנחנו מחורים אליו, זוג שאנחנו מטורפים על הזוג הזה, אוהבים אותם ברמה שאחרי שאנחנו נפרדים מהם, כולם שם בוכים, כן? קשה הפרידה. והתחלנו ככה לדבר בינינו, מה, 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 מה עושים איתם? מה עושים? מה עושים למענם? לנו יש ילדים, לכם יש ילדים, לכם יש ילדים. הזוג הזה 26 שנה בלי ילדים. 26 שנה בלי ילדים. היינו כמה ימים ביחד, בחופשה הזאת. ואחרי שאכלנו אתמול ככה וזה, הם נסו. אנשים כולם בחו. אנחנו הגברים גם היינו מאוד בעיניים. כי האישה אמרה לאנשים, שהיינו פה לא היה חסר לנו כלום. שהיינו פה לא הרגשנו בשום חוסר. שהיינו איתכם מיום שלישי, בשישה הימים האלה, הרגשנו שיש לנו הכל. הרגשנו שיש לנו הכל. אבל עכשיו שאנחנו עושים מכאן, אנחנו שוב חוזרים ללבד שלנו. שוב חוזרים לבדידות. עכשיו, מה עושים? אני חייב לספר לכם. היו שם שתי נשים. אחת מהן אמרה, אני מוכנה. תראו מה זה עם ישראל, איזה עם קדוש. הייתה שם אישה, באמצע שטיפת כלים הייתה. ככה אכלנו. תראו מה אמרה האישה. אמרה, אני מוכנה. אם הרב יביא לי יותר, אם יש יותר, אני מוכנה להביא ילד ולמסור להם אותו ביום הלידה. אני מוכנה למסור את הילד. מישהו יכול לשפוט את האנשים? מישהו יכול לשפוט מישהו? אשתי בת קטנה בת 7 חודשים עוד מעט. כשהם היו אצלנו, 2 לילות, הם לקחו את הילדה אליהם לחדר. שמו אותם ביניהם. לקחו את הילדה, שמו אותה בין שניהם. כל הלילה ליטפו אותה. אני בלילה עם אשתי, כל הלילה בכינו. בכינו. בכינו ביחד, אמרנו, הלוואי הקדוש ברוך הוא שזה יהיה מציאות, שהקדוש ברוך הוא ייתן שביניהם ישן הילד הקטן שלהם. זוג בני 46. חגגו עם הולדת שבוע שעבר. י' באב, י' ג' באב. מגיל 14 ביחד. 26 שנה נשואים בין ילדים. איזה אושר היה להם, התינוקת ביניהם ישנה. אני ואשתי כל הלילה בכינו, בכינו. בכינו, אמרנו, הלוואי, הלוואי, יבוא יום שהם יעלו עם הילד שלהם למעלה, לישון למעלה עם הילד שלהם, שנשמע בכי של תינוקות מהחדר שלהם. לשמוע משפט, היה לנו כיף, איזה כיף שמח היה לנו. זה משפט שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע, שבגללך אומרים אותו. שבגללך אומרים ככה, איזה כיף היה לנו איתך. תודה שנתת, הבאת לנו, עשית, איזה כיף. אומר הקדוש ברוך הוא, כיף לי ממך עכשיו. עכשיו אני שמח בך. תעשית שיהיה שמח למישהו. עכשיו אני מבסוט עליך. עכשיו תודה רבה שנולדת. עכשיו תודה רבה שאתה כאן. שלומי, זה היהדות. זה היהדות, זו היהדות שלנו.